השיר מבט אותו כתבה עוסק בדרך מקורית ורגישה בנקודת המבט משני צידי המצלמה, והוא מוצג בתערוכה. אני מתכבדת להזמין את פרופסור קרן אלקלעיקוט לשאת דברים. מבט, כמה שלא נגדיל אותה, תצלום סבתי שצילם חייל גרמני ב-1916, נותר חד וברור. עיניה חושפות את החישוב הקר בו עמדה את החייל שיכול היה להחליט ללחוץ על ההדק במקום על כפתור המצלמה, לו זה היה תחביבו ולא צילום. זאת משמעות המלחמה. אני תואמת מאימתה, אף שאני מביטה בה כעת דרך עיני המדכא, ואני יודעת את חרפת שניהם. את זה באנגלית, כי כתבתי את זה באנגלית, אבל לך לי. השיר שמופיע כאן לא באמת על הסבתא שלי. בחרתי בתמונה הזאת כי היא צולמה בליטה, בגר המשפחתי, ואימצתי את הגברת הזאת כסבתא. אימצתי אותה בשיר כי אין לי אף תמונה מהסבתא שלי, שהיא סיימה את חייה כחתיכת סבון בשטוטוף. לפעמים מה שלא מצולם הוא יותר חשוב ממה שרואים. אבל גם בחרתי באישה בתמונה הזאת בגלל המבט שלה. בתמונה שאני מתארת מסתכלת ישר, לא למצלמה, אלא ישר לתוך העיניים של הצלם. אני מכירה אותך, היא אומרת, במבט, ואתה חושב שאתה תפסת אותי, אבל אני זאת שתפסתי אותך. במבט שלי, מהמבט שלי אתה מתבייש. אתה עוסק בתיעוד, בפקודות, באמנות, במקום לשמור על כבודה של אישה זרה ברחוב. המצלמה הזאת, ההסנדלט שלך, מפרידה בין שני בני אדם, מתפקדת לבודד במקום לחבר. עדיין הסבתא מדברת. אז או שהאומנות יותר חשובה לך, או התיעוד, או הפקודות, אבל בכל מקרה, ההומניות של בן אדם אחד לא במרכז מחשבותיך, או לפחות לא המטרה שלך. ובגלל החרפה הזאת אתה צריך להתבייש. התמונות של הגרמנים בליטא במלחמת העולם הראשונה לא דומים לאלה שהמלחמה השנייה. אז החיילים של הקיסר גם מצטלמים יחד עם היהודים, לוחצים ידיים, מחייכים יחד איתם, עם רוב הזמן מדגישים את החברות שלהם ושל התושבים. ההבדל בין התמונות בשתי המלחמות עוזר להדגיש את הנקודה, כי אפילו שיש ידידות בין הצלם והתושבים, המצלמה מרחיקה את הצלם מהצנה המצולמת, הופך את הפריים, את החיים
לאובייקט, ואת הבן אדם לנכבש. הכובש והנכבש, הכובש על האור שמצלם ומקווה שאנשים לא ייפגעו, אבל מרגיש סוג של זכאות ובעלות ואחריות. והנכבש שסובל מהעין המבקרת, המביכה של האחר. כמובן שהמצב הפוליטי בארץ מהדהד בהצהרה שלי בסוף השיר, אבל יש אלמנט נוסף. אני שכתבתי שיר זה ועושה אומנות ממצבה של אישה זאת ומהבושה שלה, אני מתביישת מעצמי, מהניצול. כמו שחשוב לחנך, לתאר, ללמוד ולא לתת לשכוח, חשוב גם לא לנצל. לזכור שכל אחד היה בן אדם, שחייבים לכבד מעבר לכל דבר אחר. תודה.